שלום לכולם. אני באתי לכאן היום כי יש פסוק שאומר אמו אנוכי בצרה. כאשר יש צרה כל כך כואבת כמו שקרתה כאן באולפנה בעם ישראל, אז גם שאני לא חלק מהאולפנה, אבל יש את הכלל הזה, וזה המפגש הראשון של הקדוש ברוך הוא עם משה רבנו. חכמינו אמרו שכאשר נפגש השם עם משה בסנה, הוא אמר לו, למה אני נמצא בתוך סנה, בתוך שדה קוצים, בתוך מדבר, בתוך מקום כל כך מבודד ומרוחק, כי אם הבנים שלי נמצאים בצער, אז אני גם כן. ברור שזה משל לבני אדם. הקדוש ברוך הוא מלוא כל הארץ כבודו. אבל ההתגלות של הקדוש ברוך הוא למשה היא משם. וגם אצל משה כך מצאנו, שכשמשה רבנו גודל, אז הוא הולך אל אחיו ורואה בסבלותם. והוא משתף את עצמו. מתוך שהוא רואה בסבלותם, אז הוא אכפת לו, נתן את ליבו עליהם, והוא אומר לרשע למה תכה רעיך, ויחד את המצרי והתמנו בחול. וגם זה שאתם יושבות כאן עכשיו, כל אחת עם הכאב ועם הצער ועם הדמעות של כולנו, זה המפתח, המפתח של השייכות, וגם על ירושלים נאמר אותו דבר. סיסו איתנו סוס, כל המתאבלים עליה, כל מי שמתאבל על ירושלים, זוכה ורואה בבניינה. כל מי שמבין את החיסרון ואת הכאב, מבין איפה, אז הוא זוכה ורואה בבניינה. ובאמת, הטעם הוא, ודאי, יש הרבה טעמים, אבל אחד מהם נמצא אצלנו בפרשה. הפרשה שנקרא השבוע, פרשת בשלח, אז יש רגעים של התעלות מאוד גדולה. אותם שעות שבהם שירת הים, כולם רואים את הגודל העצום, כולם אומרים זה אלי וענווהו, השם ימלוך לעולם ועד. אבל כמו שכולנו יודעים, ההי הגדול הזה, ההתעלות הגדולה הזאת, לא החזיקה הרבה זמן מעמד. כי מיד אחרי התיאור של שירת הים והטופים וכו', יש תיאור מאוד מריר, הוא גם נקרא בשם הזה, כן? ויסה משה את ישראל מים סוף. כל אחד שומע מה שרשי אומר, מה שכתוב במחילתא, שמשה רבנו מסיע אותם בעל כורחם. זה היה מאוד מפתה להישאר ליד ים סוף. גם התעלות רוחנית, גם שלל שלו שלקחו מהמצרים, גם שירה גדולה, ממש התעלות גדולה. ומשה רבנו מסיע אותם משם בעל כורחם, והמדרש אומר במכה להוציא אותם משם. הוא אומר להם, להיות כאן זה לא יבנה אתכם. אתם צריכים ללכת בדרך לארץ ישראל, שהיא דרך שנקנית בייסורים, והלכו 3 ימים במדבר ולא מצאו מים. זה מאוד לא קל. ויבואו מרתה. ולא יכלו לשתות מים ממרה, כי מרים הם. הכן קרא שמה מרה. הם מגיעים למקום שיש בו הרבה מרירות. מר. הוא נקרא לשם הזה. וילונו העם על משה למור מה נשתה. ויצעק אל השם ויורה השם עץ. וישלך אל המים והם תיקו המים.
חכמנו אמרו, שם היה, הייתה הפעם הראשונה שבו עם ישראל עומד משהו. שם שם לחוק ומשפט, ושם ניסהו, שם העם מתמודד, וההתמודדות הזאת, התמודדות לא פשוטה, היא הפעם הראשונה שעם ישראל מתחיל לקבל איזושהי, מתחיל את מתן תורה. חכמנו אמרו, שם קיבלו מקצת דינים, שבת וכו'. שם עם ישראל מתחיל ללמוד. יש, אנחנו לא מזמנים ייסורים, אף אחד חלילה לא בא לתת להם איזושהי משמעות, אבל כמו שכל אחד יודע שבחיים, דווקא הקשיים הם אלה שמצמיחים אותנו. אז אנחנו לא מזמינים קשיים, חס ושלום, ולא נותנים להם איזשהו צינוק אחר מעשה. אבל כל אחד יודע שמקושי העם צומח. אני לצערי נמצא לא פעם ברגעים כואבים כמו הרגע הזה, וגם ברגעים שמחים, ברוך השם. מאבא כמה פעמים למדתי איך נבנים דווקא מקושי. אני זכיתי לגדול בבית בלי קושי. אבל כשהסתכלתי על החיים של אבא, עליו השלום, וראיתי ממה הוא צמח, באיזה תנאים, באיזה קשיים הוא צמח. גם קשיים של יום-יום, של חוסר אוכל, של חוסר, של הקשיים של הקמת המדינה, של אלה שנטעו את היסודות לירושלים, גם הקשיים הרוחניים שהיו בעם ישראל בתקופה ההיא, וגם, כן, הרבה קושי של המלחמה של הקמת המדינה, כמו שכולנו יודעים, שעדיין לא נפסקה. דווקא מתוך הצער הזה והכאב הזה, הוא נבנתה ירושלים, נבנו בתי המדרש של ירושלים, כי יש כמה אפשרויות. היו כאלה שכשהיו קשיים בירושלים או בצפת, שאני גר בה, הם ברחו מהקושי ועזבו אל מעבר לים. אני קראתי פעם שבתקופה ההיא, בקשיים שהיו בתקופת קום המדינה, מספר היורדים לפעמים היה יותר ממספר העולים. היו שנים כאלה. היו שנים שזה היה אנשים שבחרו ללכת לצפון אמריקה, לדרום אמריקה, והיו כאלה שהחליטו להתמודד עם הקשיים. אם מסתכלים היום אחרי 70 שנה, אלה שבחרו ללכת למקומות שבהם אין קשיים, רובם נעלמו. נעלמו מעם ישראל, נטמעו, חלק עדיין קיימים, אבל עולם של תורה לא נבנה מזה, עם ישראל לא נבנה מזה, עצמאות לא נבנתה מזה, גאולה לא נבנתה מזה. אלה שהתמודדו, בנו. אני זוכר כמה פעמים שבאו לאבא עליו השלום אנשים בתקופה כמו עכשיו, של זרקות אבנים, של יריות, של פיגועים, של כאבים ואסונות, באו ואמרו לו, אולי הרב, אנחנו נעזוב את היישוב, נלך למקום יותר בטוח, יותר, אמר להם בשום אופן לא. אסור לאדם לברוח מהתמודדות. זה הדבר האחרון שצריך לעשות. כששני ההתמודדות צריך להתמודד. אתה רוצה לעבור? לא מתוך קושי. לא מתוך הרמת ידיים, לא מתוך בריחה. כשיש התמודדות, תתמודד. אחר כך תרצה לעזוב, תעזוב. אבל תעמוד פנים מול פנים מול ההתמודדות, כי מה לעשות? בסופו של דבר,
זה מה שבונה אותנו. אני רוצה לספר לסיפור על אבא, על אבא שלום, שמשום מה עכשיו אני נזכר בו. אתם יודעים, יש על הרב מאות, אולי אלפי סיפורים. פעם הגיע אליי מישהו ואמר לי שיש לו את הסיפור. בעיניו הכי מיוחד. אולי בגלל שהוא היה שם. והאמת היא שגם אני חושב כך. לא מופת, לא נס, לא... הוא סיפר שזה היה ביום של גירוש גוש קטיף. מספר אותו אדם, הוא אומר, אני הייתי נגן בתזמורת, הייתה חתונה, קבעו את זה באותו יום, יצא שזה אותו יום של הגירוש, והוא אומר, אני לא הייתי רוצה להיות באותו יום בתזמורת, אבל חתונה, מה אני אעשה? צריך להיות. באתי ככה בחוסר חשק, באמת כל מי שהיה באולם באותו יום היה באותו מצב. גם החתן, גם הקלה, גם ההורים, גם כולם. והרב אליהו היה צריך להיות זה שעורך את החופה. וכשהוא נכנס לאולם ראיתי שגם הוא עם פנים של כאב גדול וצער גדול. וכמו כולנו. הוא אומר, אבל באותה שעה לא ידעתי שהחתונה הזאת שאני אעשה, שאני אנגן בה, היא תהיה אולי החתונה הכי יפה בחיים שלי. הוא אומר, ניגנתי בעשרות, אולי מאות חתונות. אבל מה שקרה, אומר, הרב נכנס לאולם, הוא בכאב שלו, כולם בכאב שלהם, הוא ראה, והוא אומר בליבו, ודאי, מה זה, ככה צריכה להיות חתונה? הוא עצר לרגע באמצע האולם, הוא עצם את העיניים, אולי דקה, אחרי דקה הוא פותח את העיניים, כולו אור, כולו כוחות, כולו שמחה, הוא ניגש אל החתן ואל הכלה בחיוך ושמחה, רומם את רוחם, רומם את את ההורים, את הקהל, הוא לא נתן לי לנגן בחולשה ובחלישית כוח. הוא אומר, כולנו ידענו כמה זה כואב לו, כמה זה כואב לכולנו. הוא אומר, אבל הוא באותו רגע לקח על עצמו את המשימה לשמח את החתן ואת הכלה ואת האולם ואת כולנו, ולא נתן לי רגע אחד לנוח, ואני כתזמורת את כל מה שידעתי, נתתי באותה חופה, ושמחה כזאת, הוא אומר, בחיים לא הייתה לי. בחיים לא הייתה חופה. לא ניגנתי בעולם בחופה כזאת, ולא בשמחה כזאת, ולא... אומר, יש הרבה סיפורים על הרב, אבל זה הסיפור שבעיניי הכי מה... זה לא היה קשה? ברור שהיה קשה. כואב? ודאי. שאלה מה אתה עושה. אני לא מתעלם מהכאב. אני לא שוכח אותו. אני לוקח אותו למקום של בניין. ואנחנו צריכים לדעת שאנחנו בארץ ישראל, בהתמודדות, בקשיים, וארץ ישראל נקנית בייסורים. אנחנו לא מחפשים אותם. אבל אם הם באים, אנחנו לא ניתן שהם יחלישו אותנו. אנחנו צריכים לדעת להפוך אותם. ואחד הדרכים להפוך זה ההתבוננות. ההתבוננות וההבנה שאנחנו בסך הכל בחבלי לידה. נכון, זה כאבים. אבל אנחנו היום בתהליך שעם ישראל גודל וצומח ומתפתח ומקנים בנו. גודל וצומח ומתפתח, ואנשים מנסים לעצור את הצמיחה הזאת. אבל זה לא עולה בידם. לא הגירוש גוש קטיף, ולא הזריקת האבנים, ולא יריות, ולא תאונות,
ולא חולשה כזאת ואחרת, תעצור את את הצמיחה של עם ישראל צומח ועולה בתקופה הזאת. אנחנו תמיד צריכים לדעת, להסתכל על התמונה, לא עלה חצי כוס למלאה, כי זה לא חצי כוס מלאה. התהליך, אנחנו בתהליך של צמיחה. אנחנו בתהליך, כל הפרשה, בתהליך של גאולה. עם ישראל יוצא ממצרים בדרך לארץ ישראל. אז נכון, יש 3 ימים בלי מים. אז מחפשים את הפתרון, להשלים את המים במקומות אחרים. אז לומדים איך להפוך מר למתוק. איך הופכים את את המרירות למתיקות. כשלומדים את זה, אז אפשר להתקדם. זה הבית ספר הראשון של עם ישראל אחרי שירת הים. וזה, מזה הם למדו. לא משירת הים. לצערנו, בשירת הים כולם אומרים, זה אלי וענווהו, אלי ואביו, רואים את, כמו חזקאל בן בוזי ויותר. מה נשאר מזה? מה נשאר מזה? כשהם באים למשה ואומרים לו מיד אחר כך, למה הוצאת אותנו ממצרים? מיד אחר כך. למה הוצאתם אותנו? אומר להם משה, אני הוצאתי אתכם? כתוב, ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. מיד אחר כך הם אומרים לו, למה הוצאתם? אומר משה, לא אני הוצאתי אתכם, ואנחנו מה? לא עלינו תלונותיכם, השם הוציא אתכם ממצרים. ערב וידעתם כי השם הוציא אתכם ממצרים. איפה כל ההשגות שהיו להם? בקריאת ים סוף, בשירת הים, וזה לי וענווהו, וימינו בהשם ומשה עבדו. יש ערך לשירה. יש ערך עצום לשירה. אבל יש גם ערך ללימוד, שלומדים אותו דווקא ביום שלומדים להפוך את המר למתוק. ויורה השם עץ, וישלך אל המים, והם תיקו המים, שם שם לו חוק ומשפט, ושם נשאר. אני רוצה לספר לכם שאני למדתי עם הרב ישעיהו דורון בישיבה, במרכז. ולא בקלות, לא יודע אם אתם יודעות, אבל משפחה של בעלי תשובה, שבאה ועברה התמודדויות לא קלות, כדי לבנות את ביתה ולהקים בית, ולהקים ישיבה, וללמד בחורי ישיבה. וזה לא קל ודאי למשפחה. זה לא למשפחה המצומצמת ולא למשפחה הגדולה. זה לא קל. אבל הפלא הגדול זה היכולת לדעת איך לקום ולהמשיך ולבנות. אני רוצה לומר לכם שכשאנחנו ישבנו בתנאים אחרים, אבל כשישבנו 7 על הרב אבא, הרב אליהו, זה היה כאב גדול, היו 10,000 מנחמים, 10,000 של אנשים שבכו, אבל הרגשנו בדעתנו שהנחמה הגדולה ביותר היא לדעת להפוך את המר למתוק. ואת הכאב לצמיחה. ואת הדרך משם לצמוח ולבוא ולהתפלל ולנסות ולפעול שיקומו עוד אלפי ילדים שימשיכו את הדרך שלו. שיצמחו עוד אחרים שימשיכו את אותו דרך, את אותה מסלול. ממש כמו שנאמר על אליהו הנביא ואלישע, והנה פי 2 ברוחך אליי. כשאחרי דורו של אליהו הנביא, יבוא אלישע עם פי 2 כוח. וגם
אנחנו צריכים לדעת שמכל כאב צריכים להצמיח פי שתיים כוח, פי שתיים עוצמה. כמו ששמעתי כאשר נכנסתי לפה, את הדברים של האבא שאמר, שכל מי שנפגש איתה, כל מי שלמד ממנה, צריך להמשיך אותה בפי שתיים כוח. פי שתיים בהוכחה עליי. ולוואי נזכה באמת לעשות את הדבר הזה, כי זאת הנחמה. ובאמת זה מה שכתוב, אני רוצה לקרוא לכם את הפסוק, שנאמר מיד אחרי המר שמתהפך למתוק, ויאמר, אם שמוע תשמע לכל אדוני אליך, וישר בעיניו תעשה, והזנת למצוותיו, ושמרת כל חוקיו, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, כי אני אדוני רופאיך. כמו שהם זוכים, והמים מתרפאים, מתמתקים, הופכים ממרים למתוקים, כך אומר להם הקדוש ברוך הוא, כל הכאב שהיה במצרים, כל המכות שהיו במצרים, כל הסבל שהיה במצרים, מתהפך, לא אשים אליך, כי אני השם רופאיך, יהי רצון שהפסוק הזה יתקיים בנו ובכם, אמן ואמן. לבקשת הבנים, יהי רצון שבזכות הקדושים, זכות הצדיקים של עיר הקודש צפת, רבי שמעון בר יוחאי, הארי הקדוש, זכות אבותינו הקדושים, מי שברך אבותינו הקדושים והטהורים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, ומי שברך אמותינו הקדושות והטהורות, שרה, רבקה, רחל ולאה, הוא ישלח ברכת עולם לכל אחת ואחת מהתלמידות, מהמורות, לכל הצוות, לכולכם, יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם חיים ועוצמה וגבורה וחן ושכל טוב והחלטות טובות, שהקדוש ברוך הוא יזכה אתכם להיות בטוחות בדרככם, להיות מלאות אומץ ואמונה, מלאות גבורה, יתקיים בכם אין עם כלבי יקום וחרי יתנסה, שתזכו לבנות בתים קדושים וטהורים בישראל, שתזכו להפיץ תורה בעם ישראל, שנזכות שתהיו בחינת ועלייך יזרח השם וכבודו עלייך יראה, וכן יהי רצון ונאמר אמן.